לדבר על הסתברות. אני רוצה לתת איזשהו חומר רקע על הסתברות. אני מקווה שרובכם כבר ראיתם את זה, שאתם עושים איזשהו קורס בהסתברות. אם לא, אז מה שאני אדבר היום זה יהיה איזשהו חומר רקע. אני אגדיר את כל המושגים ואת כל המשפטים שאנחנו רוצים להשתמש בהם בקורס הזה, אבל אני כנראה לא אראה המון נוכחות, אז אני מקווה שזה יהיה ברור. אז אני רוצה לתת הגדרות בהסתברות. אני אתן כמה דוגמאות, ובסוף השיעור אני אגדיר מה זה אלגוריתם מקרי, או אני אדבר איך היינו רוצים להגדיר אלגוריתמים מקריים. אוקיי. אז מה זה הסתברות? מה קורה? אז נניח שעורכים ניסוי, אוקיי? זה איזשהו ניסוי, זה יכול להיות נגיד איזשהו ניסוי מקרי. אז יש לו כל מיני תוצאות אפשריות, ולכל תוצאה אפשרית יש הסתברות. אז קבוצת התוצאות האפשריות אני אסמן את זה באומגה. אצלנו זה תמיד יהיה קבוצה סופית. אוקיי, אנחנו תמיד נדבר על מרחבי הסתברות סופיים. אז אומגה זה פשוט אומגה 1 עד אומגה n, אוקיי? ולכל תוצאה אפשרית יש הסתברות. אוקיי, P של PR בשביל probability של אומגה I, אם אני אסמן את זה בתור PI, כן? אז לאומגה נקרא, אוקיי? אז לאומגה נקרא מרחב המדגם, כן, ו-PI מקיימים את התכונות הבאות, אז הסכום של PI זה 1 ו-PI כולם שליליים. בסדר. הדבר הבא שאני רוצה לדבר עליו זה מאורעות. אז מה זה מאורע? מאורע זה תת קבוצה של מרחב המדגם. אוקיי? ההסתברות של מאורע A מוכל באומגה מוגדר להיות הסכום על כל האומגות ב-A של הסתברות של אומגה. אוקיי, אז זה סכום על כל האיברים במרחב המדגם שהם במאורע A של ההסתברות של אותו איבר של במרחב המדגם. אוקיי. עכשיו משתנים מקריים. משתנה מקרי זה פונקציה ממרחב המדגם אל המספרים הממשיים. אוקיי, בסדר, אז אני תכף אדגים את כל הדברים האלה. אני רק רוצה להגדיר עוד דבר אחד, תוחלת של משתנה מקרי. אוקיי, אז אני רק אציין, משתנה מקרי יכול לקבל כל מיני ערכים ומספרים, וגם התוצאה של המשתנה המקרי תלוי בתוצאה של הניסוי. כן, זה כאילו, תחשבו על זה כאילו עורכים ניסוי, מקבלים איזושהי תוצאה אפשרית, איזשהו אומגה קטן, ואז התוצאה של X נקבעת על ידי האומגה הקטן הזה. בסדר? דבר האחרון שאני רוצה להגדיר לפני שאני אתחיל לעבור לדוגמאות זה תוחלת. אז תוחלת של משתנה מקרי מוגדר להיות הסכום
על כל הערכים ש-x יכול לקבל, אז אני אסמן את זה על ידי x שייך לתמונה, לאימג' של x גדול, של ההסתברות ש-x שווה x כפול x. אוקיי, אתם ישר תשאלו, מה זה הדבר הזה? מה זה ההסתברות של x שווה x? אז כן, ההסתברות, כשאני כותב ההסתברות של x שווה x, אני מתכוון להסתברות של המאורע אומגה, כך ש-x של אומגה, אתם זוכרים, x זה פונקציה של אומגה הקטנים, שווה ב-x קטן. אוקיי? אז אתה חושב בעצם על הביטוי x שווה x, אתה חושב עליו כמאורע? כן, זה ההסתברות של המאורע ש-x של אומגה שווה ל-x. כן, וזה קבוצה של אומגות. כן, אז בעצם x שווה x זה שם אחר לקבוצת האומגות הקטנות שה-x שלהם שווה x, ובעצם זה מגדיר מאורע. כן, זה סימון. זה, כן, שוב. סימון. או הגדרה, אם תרצו. כן, אוקיי. אוקיי. אוקיי, דוגמה. אוקיי, זו דוגמה קלאסית. מטילים שתי קוביות הוגנות, בסדר, כל קובייה זה קוביית מונופול מ-1 עד 6, אוקיי, זה מרחב ההסתברות. אז מטילים שתי קוביות הוגנות. אוקיי, אז מהו מרחב המדגם? זה קבוצת כל הזוגות של ההטלות, כן? אז כן, 1 עד 6, מכפלה קרטזית עם 1 עד 6. כן, זה סוגריים מספסלים, תודה. ויש חשיבות לסדר. כן, יש חשיבות לסדר. זה התוצאה של ההטלה הראשונה. וזה התוצאה של ההטלה השנייה. אוקיי. בסדר? אז מה ההסתברות של נגיד 3.5? אז מה הסיכוי לקבל 3 בהטלה הראשונה ו5 בהטלה השנייה? אז כן, זה סיכוי שישית, כפול שישית זה 1 חלקי 36. אז אני פשוט מגדיר את זה להיות 1 חלקי 36, ככה אני מגדיר את המרחב הסתברות שלי, כן? בשביל מרחב הסתברות צריך להגיד לכם מה מרחב המידה ומה ההסתברות של כל פרט במרחב המידה, אז כן, באופן כללי, מרחב המדגם, סליחה. באופן כללי ההסתברות של כן, xy לכל x ו-y זה 1 חלקי 36. אוקיי. עכשיו בואו נגדיר איזה מאורע ונחשב את ההסתברות שלו. למשל, נגדיר את A להיות המאורע שתוצאת ההטלה הראשונה שווה 5. בסדר? אז כן, זה כל הזוגות שהקואורדינטה הראשונה היא 5. אוקיי? אז ההסתברות של A זה פשוט ההסתברות של 1.5 ועוד ההסתברות של 2.5, כן, עד ההסתברות... סליחה? 5.1. ההטלה הראשונה היא 5. ועוד ההסתברות של 5.2 עד ההסתברות של 5.6. אמרנו שההסתברות של כל נקודה במרחב המדגם זה 1 חלקי 36, אז זה שווה 6 כפול 1 חלקי 36, אז זה שווה שישית, כן? אז זה מבטא את העובדה שהסיכוי לקבל 5 בקובייה הראשונה זה שישית. אוקיי.
עכשיו אני רוצה להגדיר 3 משתנים מקריים. כן, זה מאוד פשוט. המשתנה הראשון שלי זה תוצאת ההטלה הראשונה. המשתנה השני זה תוצאת ההטלה השנייה. והמשתנה השלישי זה הסכום שלהם. אוקיי? אז אני מגדיר את x להיות x1 ועוד x2. אוקיי? ומה שאני ארצה זה לחשב את התוחלת של x. אז אני אתחיל לחשב את התוחלת של x1 ואת התוחלת של x2, ואז נראה עוד מעט איך משתי התוצאות האלה אפשר לחשב את התוחלת של x. אוקיי, אז כן, התוחלת של x1 זה סכום על כל הערכים ש-x1 יכול לקבל. אוקיי, x1 זה תוצאת ההטלה הראשונה, זה יכול לקבל, כן, 1, 2, 3, 4, 5 או 6. אז זה סכום על i הולך מ-1 עד 6, שההסתברות של x1 שווה ל-i. וראינו כשחישבנו מאורעות, שההסתברות ש-x1 שווה ל-5 זה שישית, ובאופן דומה ההסתברות ש-x1 שווה לאיזשהו i זה תמיד יהיה שישית. אוקיי? כן, אז אני חוזר כאן לחשב את התוחלת, אני צריך להכפיל כאן ב-i, נכון? אז זה פשוט לפי הגדרה של תוחלת. אוקיי, אז זה שווה הסכום i שווה 1 עד 6 של שישית כפול i, אוקיי? שווה לשישית כפול סכום הזה, אוקיי, זה טור חשבוני, אתם בטח זוכרים שכן, הסכום של טור חשבוני זה n כפול n ועוד 1 חלקי 2, כאן n שווה 6, אז יש לי 6 כפול 7 חלקי 2, ה-6 וה-6 מצטמצמים, קיבלתי 3.5. אוקיי, אז התוחלת של x1 זה 3.5, ובטח לא יהיה לכם קשה להאמין שגם התוחלת של x2 זה 3.5. כן, הם סימטריים, אותו דבר. כן, ההטלה הראשונה, ההטלה השנייה, זה יהיה בדיוק אותו חישוב. אוקיי. אז עכשיו הדגמנו את כל המושגים שהגדרנו בחלק הראשון של ההקדמה על הסתברות. ועכשיו אני הולך להגיד לכם כמה דברים שחלקם אני אוכיח וחלקם לא. אוקיי, אז בחלקם הם בכלל הגדרות. את החשוב של התוחלת של x אתה מחכה אחרי שתראה את הדברים. כן, אז אפשר לחשב את התוחלת של x ישירות. בואו ננסה רגע לחשב את התוחלת של x ישירות. אז התוחלת של x זה הסכום על כל הערכים ש-x יכול לקבל, שזה 2, 3, 4 עד 12, כן, אז נגיד i שווה 2 עד 12, של ההסתברות ש-x שווה i כפול i. נכון? אבל מה ההסתברות ש-x שווה i? אז עכשיו אני צריך לעשות קצת עבודה, אני צריך, כן, לכל i, אני צריך לסכום על כל אני צריך בעצם לסכום על כל הזוגות של הטלות שהסכום שלהם הוא i. זה לא מאוד קשה, אבל זה קצת התעסקות, ואפשר לעשות את זה בצורה יותר קלה עם תכונה של התוחלת שאני תכף אראה. בסדר, וזה יצא אותו דבר. אוקיי, אז אתם יכולים לחשב, אז אני כבר אגיד לכם את התשובה, אתם יכולים לוודא בעצמכם שזה שווה ל7, כן? איך הייתי עושה את זה? מה למשל ההסתברות ש-x שווה 3? אז איך אני יכול לקבל x שווה 3? או שההטלה הראשונה היא 1 והשנייה 2, או שהראשונה היא 2 והשנייה היא 1. יש שתי אפשרויות. כל אפשרות זה הסתברות של 1 חלקי 36, אז זה שווה ל-1 חלקי 36 ועוד 1 חלקי 36, שזה 1 חלקי 18. אוקיי, ובאופן דומה אני יכול לחשב את ההסתברות ש-x שווה i לכל i בין 2 ל-12,
זה פשוט תהיה קצת עבודה. אוקיי. אוקיי, אז תכונות, משפטים, עובדות והגדרות. אוקיי, אז אחד, זו תכונה של התוחלת. אם x ו-y משתנים מקריים, אז התוחלת של x ועוד y שווה התוחלת של x ועוד התוחלת של y. אוקיי, הדבר הזה נקרא לינאריות התוחלת. כן, ואם x ו-y כן. הם פונקציות, בעצם x ועוד y זו פונקציה, הוא משתנה מקרי בעצמו. כן, כן, אז מה זה x ועוד y? אז x ועוד y של אומגה, כן, זה x של אומגה ועוד y של אומגה, כן. אז x ועוד y זה גם משתנה מקרי, זה משתנה מקרי שמוגדר ככה. אוקיי. אוקיי, באופן דומה, אם יש לי איזשהו מספר ממשי c, אז התוחלת של c כפול x, כן, גם c כפול x זה משתנה מקרי, ו-c כפול התוחלת של x. אוקיי? וכן, מהתכונה הראשונה אני יכול באינדוקציה לקבל בקלות את הדבר הבא שאני רושם, כן? אם x הוא סכום של n משתנים מקריים, אז התוחלת של x, כן? שזה התוחלת של הסכום הזה, זה שווה לסכום של התוחלות של xi. עכשיו, זו תכונה מאוד פשוטה, קל מאוד להוכיח אותה, אבל היא נורא שימושית. למה היא כל כך שימושית? הרבה פעמים היינו רוצים לחשב תוחלת של משתנה מקרי שהוא די מסובך. אוקיי, זה יכול להיות דברים די מסובכים, כמו מה התוחלת של מספר הזיווגים בגרף מקרי, כן, שאנחנו בוחרים אותו על ידי איזשהו, כן, התפלגות על מרחב כל הגרף, משהו נורא מסובך. אבל אנחנו יכולים להציג את x בתור סכום של הרבה משתנים מקריים פשוטים. למשל, בדוגמה עם הזיווגים, יכול להיות שאני אגיד, יש לי לכל זיווג אפשרי שיכול להיות בגרף, יש לי משתנה מקרי שהוא 1 עם הזיווג הזה בגרף, ו0 אם הוא לא בגרף. ואז מספר הזיווגים בגרף זה הסכום על כל המשתנים המקריים האלה. בסדר? התוחלת של כל אחד מהפשוטים קל לחשב. ואז התוחלת של המסובך, של הגדול, מספר הזיווגים, זה פשוט יהיה הסכום של כל התוחלות של המשתנים המקריים הפשוטים. אוקיי, אז זה לינאריות התוחלת. הדבר הבא שאני רוצה לדבר עליו זה אי שוויון מרקוב. אי שוויון מרקוב מדבר על ההסתברות שמשתנה מקרים הוא נורא רחוק מהתוחלת שלו. בסדר, אז נרשום אותו. אז אי שוויון מרקוב אוקיי, היא x משתנה מקרי אי שלילי. מה זה אומר? זה אומר ש-x הוא פונקציה מאומגה למספרים הממשיים האי שליליים. אוקיי? עם תוחלת
כן? זה התוחלת שלו. אז ההסתברות ש-X גדול מ-C כפול התוחלת שלו קטן שווה, כאן גדול שווה, סליחה, 1 חלקי C. אז שימו לב, הסתברות זה תמיד משהו בין 0 ל-1, נכון? נניח ש-C הוא קטן מ-1, נניח ש-C הוא חצי או משהו כזה. אז אני מקבל שהסתברות של איזשהו מאורע קטן שווה מ-2. זה לא אומר לי כלום. האי שוויון הזה הוא טוב רק ש-C גדול מ-1, אוקיי? למשל, אני יכול לדעת ככה שההסתברות ש-X הוא יותר מפי 10 מהתוחלת שלו, זה יכול יותר עשירית. אוקיי. ואפשר גם פשוט להניח ש-C גדול מ-1. אוקיי, הדבר הבא שאני רוצה לדבר עליו זה מה שנקרא הסתברות מותנה, אוקיי? שזה אומר, בהינתן שאני כבר יודע שמשהו קרה, כן? שאיזשהו מאורע קרה, מה ההסתברות שמאורע אחר קרה? אוקיי, אז בדוגמה שאני אראה לכם, נגיד שאני כבר יודע שסכום הקוביות הוא 9, מה הסיכוי שהתוצאה של הקובייה הראשונה היא 2? אוקיי? אז נגדיר את זה. הגדרה. יהיו A ו-B מאורעות. ההסתברות של A בהינתן B זה שווה להסתברות של A חיתוך B חלקי ההסתברות של B. תחשבו על זה ככה. זה מרחב המדגם. זה כל התוצאות האפשריות. עכשיו, מישהו בא ומספר לכם שכן, המאורע B קרה. מה זה המאורע B? זה קבוצה חלקית לאומגה. אוקיי? מאורע B זה איזושהי קבוצה כאן. אז עכשיו אתם יודעים שאתם נמצאים איפשהו כאן בקבוצה B. אוקיי? עכשיו, יש מאורע אחר, A. A הוא גם קבוצה חלקית לאומגה, אולי הוא נראה ככה. אוקיי, אתם רואים, למשל בציור שלי, A הוא חלק די גדול מאומגה, אבל הוא חלק נורא קטן של B. אוקיי? עכשיו, אם אני יודע ש-B קרה, אז ההסתברות ש-A קרה, בהינתן ש-B קרה, ההסתברות ש-A קרה, זה רק החלק הזה. רק החיתוך של A עם B. אז זה מה שכתוב כאן. במקום להסתכל על ההסתברות של A, אני מסתכל על ההסתברות של A חיתוך B בתוך B, כן? חלקי ההסתברות של B. אוקיי, אז זה אינטואיציה. אבל כן, יש כאן פשוט הגדרה. נאמר ששתי מאורעות A ו-B הם בלתי תלויים, עם ההסתברות של A חיתוך B שווה להסתברות של A כפול ההסתברות של B. אוקיי, אינטואיטיבית אני חושב על שתי מאורעות בתור בלתי תלויים, אם לדעת אחד מהם לא אומר לי שום דבר על השני. בסדר? אז למשל, התוצאה של שתי הטלות מטבע זה, כן, מאורעות בלתי תלויות, סליחה, המאורע של התוצאה הראשונה של התוצאה של ההטלה הראשונה זה 1, והמאורע של התוצאה של ההטלה השנייה זה 1, המאורעות האלה בלתי תלויים. אוקיי? ואיך אני מצדיק את האינטואיציה הזאת? אז שימו לב שמההגדרה של הסתברות מותנה אני יכול לרשום שההסתברות של A חיתוך B
זה תמיד ההסתברות של B כפול ההסתברות של A בהינתן B. נכון? אני פשוט הכפלתי את שתי האגפים של השוויון הזה, של ההגדרה הזאת, בהסתברות של B. זה נכון לכל שתי מאורעות A ו-B. אוקיי. אוקיי? אוקיי, אז אני ממשיך את השוויון הזה בצד הזה של הלוח. אז אם A ו-B בלתי תלויים, אז ההסתברות של A חיתוך B שווה גם להסתברות של A כפול ההסתברות של B. ההסתברות של B מצטמצמת. קיבלתי שההסתברות של H בהינתן B שווה להסתברות של A. מה זאת אומרת? אם אני יודע ש-B קרה, זה לא משנה בכלל את הערכה שלי למה ההסתברות ש-A קרה. אוקיי? אז אם A ו-B בלתי תלויים, אז לדעת את B לא עוזר לי לדעת האם A קרה או A לא קרה. אוקיי? אז זה הצדקה לאינטואיציה שאמרתי לכם קודם. אז בעצם הגדרת שתי הגדרות. הגדרה אחת זה הסתברות מותנית. שההסתברות של A בהינתן B, זאת הגדרה. כן. כן, וגם הגדרת מה זה מאורעות בלתי תלויים, שזה ההגדרה פה. כן, יש פה שתי הגדרות. זאת הגדרה 2. כן, אז היו שתי הגדרות של מאורעות בלתי תלויים ושל הסתברות מותנית, ועכשיו אתה מסיק שאם הם בלתי תלויים, אז יוצא שההסתברות המותנית של A ו-B בדיוק שווה להסתברות של A. נכון. שזה כבר מין טענה. נכון, זו טענה שעכשיו הוכחנו. כן, אוקיי. על משתנים מקריים בלתי תלויים. סבבה. אוקיי? בספרים מסוימים לוקחים את הביטוי הזה בתור ההגדרה של אי-תלות. של אי-תלות, כן? שתי A ו-B בלתי תלויים אם זה מתקיים. כן. ומה שכתבתי כאן בתור ההגדרה, לוקחים את זה בתור התוצאה. כי הם עובדות שקולות. משתנים מקריים. עכשיו אני רוצה להגיד מה זה אומר ששתי משתנים מקריים הם בלתי תלויים. אז משתנים מקריים בלתי תלויים. יהיו x ו-y משתנים מקריים. נאמר ש-x ו-y בלתי תלויים אם אני אמחק את זה, אני צריך את המקום בשביל ההגדרה. אם לכל x בטווח של x ו-y בטווח של y, המאורעות x שווה x ו-y שווה y בלתי תלויים. אוקיי? אז כלומר, לכל x ו-y, ההסתברות ש-x שווה x וגם y שווה y, כן? אתם יכולים לחשוב על זה בתור החיתוך של המאורע ש-x שווה x והמאורע ש-y שווה y, שווה להסתברות של x שווה x כפול ההסתברות של y שווה y. ושוב, אינטואיטיבית זה אומר שאם אני יודע את התוצאה של המשתנה המקרי x, אז זה לא נותן לי שום אינפורמציה על מה התוצאה של המשתנה המקרי y. אוקיי. כן. עוד דבר אחרון שאני רוצה לדבר עליו, שהוא מאוד מאוד חשוב בשבילנו, אני אקרא לזה הגברת ההסתברות של מאורע. למה אני מתכוון? אז אני רוצה להגיד, כל מה שראינו עד עכשיו, אתם יכולים לראות בכל קורס מבוא להסתברות,
ואם לא ראיתם את זה בקורס מבוא להסתברות, אני יכול להמליץ לכם על ספר מצוין, A First Course in Probability, של שלדון רוס. כן, יש שם את כל ההגדרות, יש שם דוגמאות לכל הדברים, ויש שם הרבה מעבר, אבל אתם לא חייבים ללכת הרבה מעבר. זה פשוט ספר שמארגן יפה את כל המידע על הסתברות. אוקיי, אז זה בהערת אגב. כן, יש גם ספר בעברית של תלמה לויטן ואלונה רביב. איזה ספר? מבוא להסתברות, משהו כזה, מבוא סטטיסטיקה והסתברות. אז אומרים לי כאן שיש גם ספר בעברית, משהו כמו מבוא לסטטיסטיקה והסתברות. או משהו כזה. כן. של אלונה רביב ותלמה לויטן. אולי לוויתן, אני לא יודעת איך קוראים. תלמה לוויתן, בסדר. אבל עכשיו מה שאני מתחיל לדבר עליו, זה לא דברים נורא מסובכים, אבל זה כן דברים שהם מאוד חשובים לנו בתור מהנדסי אלגוריתמים, ולא כל כך להסתברותנים, אז יכול להיות שלא ראיתם את זה בשום מקום קודם, אז כדאי שתתחילו לשים לב. אוקיי. בסדר, אז הגברת הסתברות שמאורע רצוי. הסיפור שלנו הוא כזה. יש איזשהו מאורע שאנחנו נורא רוצים שהוא יקרה. בסדר? אנחנו רוצים לזכות בלוטו. בסדר? ואנחנו יודעים שההסתברות שהוא יקרה בניסוי בודד הוא די קטן. הוא קטן מדי. אוקיי? אז מה אנחנו עושים כדי להגביר את ההסתברות? זה מאוד פשוט. אנחנו נעשה את הניסוי שוב ושוב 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 ושוב, בתקווה שאם נעשה אותו מספיק פעמים, אז ההסתברות שבאחת הפעמים נזכה בלוטו, ההסתברות הזאת תהיה גבוהה, כן? מספיק גבוהה. אנחנו נרצה שזה יהיה, נגיד, קרוב לאחד עד כדי קבוע מאוד קטן, משהו כזה. בסדר? אז זה הסיפור. אז יהי A מאורע עם הסתברות אפסילון. תחשבו על אפסילון בתור איזשהו מספר קטן. נרצה לחזור על הניסוי n פעמים, כך שהסיכוי ש-A יקרה לפחות פעם אחת הסיכוי ש-A יקרה לפחות פעם אחת יהיה גדול עכשיו נרשום מספר, אבל המספר הספציפי לא משנה, כמו שאני אנמק בהמשך. 1 פחות 1 חלקי E. זה בערך שווה לא, אבל E זה חזקת A? ל-0.6. לא, 1 פחות 1 חלקי E. אחרי זה אני אראה איך לקבל 1 פחות 1 חלקי E בחזקת N. אוקיי, אז איך נעשה את זה? אז כן, אז כמה פעמים צריך להריץ את הניסוי כדי לקבל הסתברות כזאת. אז נתבונן בסיכוי ש-A לא קורה, כן, בכל n החזרות. אוקיי, אז הסיכוי שהוא לא קורה פעם אחת זה 1 פחות 1 חלקי אפסילון. כן, הסיכוי ש-A קורה 1 פחות אפסילון. הסיכוי ש-A קורה בניסוי בודד זה אפסילון, לכן הסיכוי שהוא לא קורה בניסוי בודד זה 1 פחות אפסילון. עכשיו, אחרי n חזרות, הסיכוי שהוא לא יקרה בכל אחת מהחזרות זה 1 פחות אפסילון בחזקת n. למה? אז אני חושב על כל החזרות בתור כן, ניסויים בלתי תלויים. כן, לדעת הניסוי הראשון לא אומר לי שום דבר על הניסוי השני וכן הלאה. אז כן, הסיכוי
ש-A לא קורה בראשון ו-A לא קורה בשני, זה המכפלה של הסיכוי שהוא לא יקרה בראשון והסיכוי שהוא לא יקרה בשני. הסיכוי שהוא לא יקרה n פעמים זה הסיכוי שהוא לא יקרה בניסוי אחד בחזקת n. אוקיי? אוקיי. הנה עובדה שכל אחד צריך לדעת. וסביר נניח שאתם כבר יודעים אותה. בסדר, 1 פחות 1 חלקי n בחזקת n, כש-n שואף לאינסוף, מתכנס ל-1 חלקי e. ובאופן כללי אפשר להגיד שלכל n, נגיד npd, 1 פחות 1 חלקי n בחזקת n קטן מ-1 חלקי e. אוקיי. אוקיי, אז ניקח את n להיות 1 חלקי אפסילון. אנחנו צריכים ש-n יהיה מספר שלם, אז ניקח את n להיות חלק השלם של 1 חלקי אפסילון. אוקיי, ואז ההסתברות ש-A לא קורה אחרי n הרצות זה 1 פחות אפסילון בחזקת 1 חלקי אפסילון, אוקיי? קטן מ-1 חלקי e. אז הסיכוי ש-A כן קורה גדול מ-1 פחות 1 חלקי e. כן, עכשיו נניח ש-1 פחות 1 חלקי e זה לא מספיק טוב בשבילי. אני רוצה הסתברות יותר גבוהה. אז אני יכול, אז ככה. אם ניקח את n להיות איזשהו k כפול 1 חלקי אפסילון, אז ההסתברות ש-A לא קורה n פעמים, 1 פחות אפסילון בחזקת n, שווה ל-1 פחות אפסילון בחזקת 1 חלקי אפסילון בחזקת k, שווה, קטן מ-1 חלקי e בחזקת k, 1 חלקי e ב-k. אוקיי, וזה פונקציה שקטנה מהר מאוד. את הפונקציה הזאת אתם מכירים. אז אם אני למשל רוצה הסתברות טעות, או סליחה, הסתברות ש-A לא יקרה, כן, שזה יהיה קטן מ-1 חלקי e ב-100, אני רק צריך לקחת את n להיות 100 כפול 1 חלקי אפסילון, כן, וזה יהיה מספר הארצות שאני אצטרך להריץ את הניסוי. אוקיי. אז 1 חלקי e בחזקת k זה ההסתברות שקורה דבר שאתה לא רוצה שיקרה. זאת אומרת שכל הזמן יש לך כישלון. כן, זה ההסתברות ש-A לא קורה בכל n הניסויים. ההסתברות ש-A קורה לפחות פעם אחת, זה 1 פחות זה, אוקיי, פונקציה שהיא מאוד מאוד קרובה לאחת. אוקיי? בסדר. אז עכשיו אני רוצה להדגים את כל הדברים שעכשיו דיברנו עליהם על הדוגמה עם הקוביות. אז הדבר הראשון שאני רוצה לדבר עליו זה הליניאריות של התוחלת. אוקיי, אז אני רוצה לחשב את E של X. X אני מזכיר סכום של שתי הטלות. אז זה התוחלת של X1 ועוד התוחלת של X2. אוקיי, 3.5 ועוד 3.5 זה 7. אוקיי? עכשיו, נניח שאני רוצה להשתמש באי שוויון מרקוב כדי לדעת
צריכה לקבל חסם על מה ההסתברות ש-x שווה 12. אני יודע מה ההסתברות ש-x שווה 12, זה 1 חלקי 36. אבל אני עכשיו רוצה להדגים את אי שוויון מרקוב, אז בואו נשתמש באי שוויון מרקוב כדי לחסום את זה. אוקיי, אז אני עכשיו הולך לחשב את ההסתברות ש-x שווה 12 בעזרת אי שוויון מרקוב. אוקיי, אז ההסתברות ש-x שווה 12 במקרה הזה שווה להסתברות ש-x גדול שווה 12. כן? x לא באמת יכול להיות גדול מ-12. אוקיי. נמשיך פה, אז זה שווה להסתברות ש-x גדול מ-7 כפול 12 חלקי 7. אוקיי, כאן 7 זה התוחלת של x, וה-12 חלקי 7 הזה זה ה-c שהיה בניסוח של אי שוויון מרקוב. אז אנחנו יודעים שזה קטן שווה מ-1 חלקי c, שזה 7 חלקי 12. אוקיי, אז קיבלנו ש-1 חלקי 36 קטן שווה מ-7 חלקי 12. זה לא תוצאה במיוחד חזקה, אבל לפחות זה נכון. באופן כללי, אי שוויון מרקוב נוטה להיות נכון, אך לא במיוחד הדוק. זה אי שוויון הכי, בוא נגיד, הכי פשוט והכי חלש מהסוג שלו. אוקיי. עכשיו אני רוצה להדגים הסתברות מותנה של מאורעות. אז נגדיר את A להיות המאורע ש-x שווה 7, ונגדיר את B להיות המאורע ש-x1 שווה 3 נגיד, ואני רוצה לחשב את ההסתברות של x, כן, של A בהינתן B. אוקיי? אז לפי הגדרה זה ההסתברות של החיתוך שלהם, כן, שגם x שווה 7 וגם x1 שווה 3 חלקי ההסתברות של B אוקיי, אז ההסתברות ש-x1 שווה 3 חישבנו את זה כבר, זה שישית. ההסתברות ש-x שווה 7 בהינתן ש-x1 שווה 3 וגם x1 שווה 3, אז אני מסתכל על הקבוצה, כן, המאורע ש-x1 שווה 3, אז קבעתי את ההטלה הראשונה x1, והשאלה היא מה ההסתברות ש-x שווה 7? אז x שווה 7 רק אם x2 שווה 4, נכון? אז ההסתברות ש-x2 שווה 4 זה שישית. כן? ההסתברות ש-x1 שווה 3 זה גם שישית. ההסתברות שגם x1 שווה 3 וגם x2 שווה 4 זה 1 חלקי 36. אז כן, ההסתברות של החיתוך של x שווה 7 וגם x1 שווה 3 זה 1 חלקי 36, שזה שווה שישית. עכשיו, קיבלנו שההסתברות של A בהינתן B זה שישית. עכשיו, זה מעניין, כי שימו לב שההסתברות של A, ההסתברות של x שווה 7, זה בדיוק, כן, ההסתברות של 1.6 ועוד ההסתברות של 2.5, כן, ועוד ההסתברות של 6.1, זה הסכום של 6 נקודות שההסתברות של כל אחד מהם זה 1 חלקי 36, אז זה שישית. אז מה המסקנה? A ו-B בלתי תלויים. כי ההסתברות של A
יצא לנו בחישוב הזה אותו דבר כמו ההסתברות של A בהינתן B. מה זה אומר? אז זה אומר שאם מישהו אומר לכם את תוצאת הקובייה הראשונה, או כן, במקרה הזה רק הראינו את זה כשתוצאת הקובייה הראשונה היא 3, אבל זה היה עובד באותה צורה עם כל תוצאה. אם מישהו אומר לכם מה תוצאת הקובייה הראשונה, הערכה שלכם של מה הסיכוי שסכום הקוביות זה 7 לא משתנה בכלל. דרך אגב, זה עובד רק עם 7. עם 8 זה לא עובד. כן, למשל, אם אומרים לכם שהקובייה הראשונה הייתה 1, אז אתם כבר לא יכולים לקבל 8. נכון. בתור הסכום של שתי ההטלות. אוקיי. זהו, כי 7 יכול להתקבל על ידי כל אחד מ6 זוגות. נכון. 6 זוגות, אז בעצם... נכון. עדיין יש הסתברות לשישית, כאילו, בתוצאה השנייה. נכון. זה פשוט יוצא אותה הסתברות, שישית ושישית. אוקיי. מה עוד דיברנו? אוקיי, בואו נדבר על הגברת הסתברות של מאורע. אז נניח שאנחנו נורא רוצים שיצא 6-6, אוקיי? אנחנו מטילים את הקוביות ואנחנו רוצים נורא שיצא לנו באיזושהי הטלה של קוביות 6-6. בסדר, הסיכוי שיצא 6-6 זה 1/36, נכון? אז אם רק נזרוק את הקוביות פעם אחת, אז כן, רוב הסיכויים שלא נקבל 6-6. מה נעשה? נטיל את הקוביות הרבה פעמים. כן, אז כמה פעמים צריך להטיל את הקוביות? אז כאן 1/36, כן, זה אפסילון, מה שקראנו קודם אפסילון. אז כן, אם נטיל את הקוביות 36 פעמים, אז הסיכוי... בעצם זה לוקח n שווה 1/, ערך עליון. כן, כן, אז כאן 1/, 36, כן. זה המקור של 36 הזה. אוקיי. אוקיי, אז אם נטיל את הקוביות 36 פעמים, אז הסיכוי שלא נקבל 6-6, אפילו פעם אחת, זה קטן מ-1/e. אוקיי? עכשיו, אם נטיל את הקוביות 3,600 פעמים, כאן זה k כפול 1/, אפסילון, כש k שווה ל-100, אז נטיל את הקוביות 3,600 פעמים, אז הסיכוי לא לקבל 6-6 אפילו פעם אחת זה קטן מ-1/e בחזקת 100, מאוד מאוד קטן, אוקיי? אז הסיכוי לקבל 6-6 לפחות פעם אחת גדול שלו מ-1 פחות 1/e ב-100, כלומר מאוד מאוד קרוב ל-1. אוקיי. אז אפשר לומר שאת ה-K הזה אנחנו בוחרים, כאילו, זה לא קשור לניסוי ולהסתברות בניסוי. אנחנו מחליטים שאנחנו תמיד רוצים קירוב שהדבר הרע לא יקרה בהסתברות יותר גדולה מ-1/e ב-100. כן. ניקח את הניסוי שלנו, כל פעם זה יהיה אולי ניסוי אחר, נדאג להריץ אותו 36 פעמים או כל מספר אחר שתואם את הניסוי, נגיע ל-1/e ואז נריץ 100 פעמים ונגיע תמיד ל-1/e ב-100. 1/e ב-100 זה מספר כל כך קטן שיש, כן, סבירות מאוד מאוד גבוהה שגם אם נמשיך להטיל קוביות ונעשה את הניסוי הזה, כן, עד קץ היקום, אוקיי? אז לעולם לא, כן, משהו שקורה בהסתברות 1/e ב-100 אפשר להניח שהוא לא קורה. הוא אף פעם לא יקרה, אוקיי? זה אף פעם לא יקרה. מתמטיקאים יגידו לכם, אבל זה יכול לקרות. זה לא יקרה. אוקיי. אוקיי, אז עכשיו אני אדבר על אלגוריתם הסתברותיים.
אוקיי, יש כמה הגדרות, בגלל שיש כמה סוגים של אלגוריתמים שאנחנו רוצים לחסות. לפעמים אנחנו רוצים למצוא איזשהו פתרון אופטימלי, לפעמים אנחנו רוצים להכריע אם מספר הוא ראשוני או לא ראשוני, כן, אם כפל של מטריצות הוא מה שקיבלנו או שהוא משהו אחר. לפעמים אנחנו רוצים לתת איזשהו קירוב לבעיה, זה אנחנו נראה בתרגול הבא. אז יש כמה הגדרות, אבל הכלל המנחה הוא מאוד פשוט לנסח, אני אנסח את זה. אז כלל המנחה, אוקיי, אז באלגוריתמים דטרמיניסטיים אז מה רוצים? אלגוריתמים דטרמיניסטיים רוצים... אלגוריתם דטרמיניסטי זה מה שאנחנו מכירים עד עכשיו. כן, אלגוריתם דטרמיניסטי זה כל אלגוריתם שלא מטיל קוביות בזמן הפעולה שלו. זה כל אלגוריתם שראינו אוקיי. אז אלגוריתמים דטרמיניסטיים רוצים שהאלגוריתם תמיד ייתן תשובה נכונה, שתמיד זה על כל קלט אפשרי, ורוצים שזמן הריצה יהיה פולינומי באורך קלט. אוקיי. אלגוריתמים מקריים רוצים שהאלגוריתם... כן, אלגוריתמים מקריים ואלגוריתמים הסתברותיים, זה אותו דבר. אלגוריתמים רנדומיים, מקריים, הסתברותיים, זה אותו דבר. כן, כן. מה זה אלגוריתם מקרי? אז במילה, אלגוריתם שבמהלך הפעולה שלו הוא יכול לקחת בחירות מקריות. אוקיי? אתם בעצם כבר ראיתם כמה אלגוריתמים מקריים. למשל ראיתם אלגוריתם שמגרילים איזשהו וקטור ואז מכפילים מטריצה בוקטור, נכון? אז כאן הבחירות המקריות זה היה הבחירה המקרית של הוקטור הזה. נכון? אוקיי. האלגוריתם מקריים רוצים שהאלגוריתם ייתן תשובה נכונה בהסתברות גבוהה, שגבוהה כאן זה אומר קרוב ל-1, כמו למשל 1 פחות 1 חלקי e בחזקת 100, אוקיי? כן, תמיד. אז מה זה אומר? על כל קלט. אז יש פה משהו קצת מבלבל. אני רוצה שעל כל קלט אפשרי הוא ייתן תשובה נכונה בהסתברות גבוהה. בסדר? זה לא בסדר אם הוא תמיד נותן תשובה נכונה על כל הקלטים חוץ מאחד ששם תמיד נותן תשובה לא נכונה, או נותן תשובה לא נכונה בהסתברות, כן, בהסתברות שקרובה לאחד. אני רוצה שעל כל קלט אפשרי, ההסתברות שהוא ייתן תשובה נכונה תהיה קרובה לאחד. כן? ושזמן הריצה שלו יהיה פולינומי. באורך הקלט. עכשיו, אני לא בטוח אם נראה דוגמאות לזה בקורס הזה, אבל לפעמים הזמן הריצה של האלגוריתם תלוי בבחירות המקריות שלו. כן? ואז אנחנו נסתכל ונרצה שזמן הריצה יהיה פולינומי בהסתברות מאוד גבוהה. אוקיי? אז איך נעשה את זה? אולי נחשב את תוחלת של זמן הריצה, ואז נשתמש באי שוויון מרקוב, או משהו כזה. אני לא מתחייב שזה יהיה דקולי. יכול להיות שאנחנו עוד נביא לכם אלגוריתם כזה בהמשך. אוקיי. אוקיי, אז עכשיו בואו ניתן הגדרות. אז בעיית הכרעה. בעיית הכרעה זה בעיה שאנחנו מקבלים קלט וצריכים להחזיר תשובה כן או לא. למשל, האם המספר הזה הוא מספר ראשוני? האם הפולינום הזה שווה ל-0? אוקיי?
בהינתן קלט צריכים להחזיר כן, כן או לא. בסדר? אוקיי. אלגוריתם הכרעה עם טעות חד-כיוונית, כן? זה אלגוריתם שמקיים ככה. אני אמשיך בהגדרה של מה זה אלגוריתם מקרי עם טעות חד-כיוונית. טוב, אז אלגוריתם מקרי עם טעות חד-כיוונית אוקיי? זה אלגוריתם שמקיים. אוקיי, מדברים על אלגוריתם הכרעה. צריך אולי לכתוב אלגוריתם הכרעה מקרי. אלגוריתם שמקיים אחד. אם התשובה הנכונה היא כן, נחזיר כן בהסתברות 1. כלומר, האלגוריתם תמיד יחזיר כן. במקרה הזה אין טעות, בגלל זה הטעות היא חד-כיוונית. בכיוון אחד אין בכלל טעות. אם התשובה לא, אז נחזיר לא בהסתברות גדולה מאפסילון. אוקיי? או גדולה של האפסילון. מה זה אפסילון? כאשר אפסילון זה קבוע שלא תלוי באורך הקלט. למשל, אפסילון שווה חצי זה בסדר, אבל אם האורך הקלט זה n, אז אפסילון שווה ל-1 חלקי n, זה לא בסדר לפי ההגדרה הזאת. אוקיי. עכשיו אני אזכיר לכם שבעצם ראיתם בהרצאה כבר דוגמאות לאלגוריתמים מהסוג הזה. אוקיי? אז למשל ראיתם את הפתרון לבעיה הבאה. הקלט זה 3 מטריצות A, B ו-C. רוצים לבדוק האם A כפול B שווה C. אוקיי? וראיתם אלגוריתם הסתברותי אם אכן AB שווה C, אז הוא תמיד יחזיר ש-AB שווה C. ואם לא, אז נחזיר לא בהסתברות גדולה שווה חצי. אוקיי, איך האלגוריתם הזה עבד? אז מה שעשינו, הגרלנו וקטור מקרי V, חישבנו את C כפול V, וחישבנו את A כפול B כפול V. כל אחד מהחישובים האלה לקח O שלהם בריבוע, כן, והראינו, או הראיתם, שאם AB שונה מ-C, אז בהסתברות לפחות חצי, C כפול V יהיה שונה מ-A כפול B כפול V. אוקיי, אז זה היה הרעיון. וכמו שיובל אמר לכם, כן, אז זה נופל בקיצור, זה נופל במסגרת הזאת של אלגוריתם הסתברותי עם טעות חד-כיוונית, כמו שהגדרנו. אוקיי. דוגמה שנייה שראיתם, זה הבעיה של לבדוק האם פולינום נתון הוא 0. אוקיי, אז נתון פולינום P נגיד, רוצים
לבדוק האם P הוא פולינום האפס. למה זו יכולה להיות בעיה? אולי P נתון בתור אוסף של מכפלות וחיבורים, כמו נגיד כן, x מינוס x בריבוע ועוד 2, כפול, כן, עוד כל מיני דברים, ככה אוסף של מכפלות. בשביל לחשב את P אני צריך לפתוח את כל הסוגריים האלה ולכנס לאיברים. אולי כשאני אפתח את כל הסוגריים האלה, מספר הגורמים שאני אקבל יהיה אקספוננציאלי באורך הכלף. למשל, אם יש לי נגיד שתי גורמים בכל סוגר, אוקיי? אז אחרי שאני פותח את כל הסוגריים, אז מספר הגורמים יהיה 2 בחזקת מספר הסוגריים. אז זה יכול להיות מאוד ארוך. אוקיי? אז אני לא רוצה לעשות את זה, אבל להציב ערך ב-P מניחים שזה זול. אוקיי? להציב ערך ב-P זה פשוט להציב בסוגר הראשון, להציב בסוגר השני, ואז להכפיל את כולם, זה לא עולה הרבה. אוקיי? נגיד אם יש לך אין סוגריים, אז זה בעצם זה O של N להציב, ו-O של 2 ב-N לפתוח את זה. כן, אז להציב זה יהיה O של N, ולפתוח את זה איך כן, במקרה שתיארתי כאן, ייקח O של 2 ב-N, אז להציב זה הרבה יותר זול. כן. אוקיי? אז רוצים לבדוק האם P שווה 0, אז מה עשיתם? אמרתם, נגריל איזשהו ערך ל-X, כן? ונציב ב-P, ואם קיבלנו 0 נחזיר 0, ואם קיבלנו שונה מ-0, אז אנחנו יודעים שזה לא פולינום ה-0, אז נחזיר שזה לא פולינום ה-0. דרך אגב, אותו דבר בדיוק עובד אם P הוא לא פולינום של משתנה אחד, אלא פולינום של כמה משתנים. בסדר. אז מה אמרנו? אז אם P שווה 0, נחזיר ש-P כן שווה 0, ואם P שונה מ-0, כן הוא לא פולינום ה-0, אז נחזיר ש-P שונה מ-0, בהסתברות, אז כאן זה כבר תלוי בגודל של השדה ובדרגה של הפולינום, אתם ראיתם את זה בכיתה, אבל בהסתברות שגדולה מאיזשהו קבוע. אוקיי. כן, והראשון זה תמיד, כאילו נחזיר P שווה 0 תמיד. כן, זה טעות חד כיוונית. אם P שווה 0 נחזיר ש-P שווה 0, אם הוא שונה מ-0 נחזיר שהוא שונה מ-0, בהסתברות שגדולה מאיזשהו קבוע, כן. אוקיי. אוקיי, אז עכשיו הערה. אז גם אם האפסילון הזה הוא כן תלוי ב-N, זה לא סוף העולם, זה מה שההערה הזאת אומרת. ההערה אומרת שזה לפעמים לא משנה אם אפסילון הוא לא קבוע אלא כן תלוי ב-N, אם הוא רק 1 חלקי פולינום ב-N. אז אני אגיד את זה, אם יש לנו אלגוריתם עם טעות חד כיוונית ואפסילון כן, גדול מ-1 חלקי פולינום ב-N, כן? אז אנחנו רוצים בעצם להגביר את ההסתברות שהאלגוריתם מחזיר תשובה נכונה. כמו שאמרנו קודם, אנחנו יכולים לעשות את זה על ידי ריצה חוזרת, כן, על ידי להריץ את האלגוריתם שוב ושוב ושוב ושוב, להריץ את הניסוי הרבה פעמים. במקרה הזה הסיכוי לטעות הוא 1 חלקי פולינום ב-N, אז אפשר, כן, אז הסיכוי לטעות קטן מ-1 מינוס אפסילון, שזה שווה ל-1 פחות 1 חלקי פולינום ב-N. שזה קטן מ-1 פחות 1. 1 פחות אפסילון קטן מ-1 פחות. כן, כן. תודה. לכן, אם נריץ את האלגוריתם, כן, פולי של n פעמים, כן, הסיכוי שהאלגוריתם עושה טעות בכל הפולי של n פעמים האלה, הסיכוי שלא
שלא נצדק אפילו פעם אחת, ואחת קטן מ-1 מינוס 1 חלקי פולי של n בחזקת פולי של n, שזה קטן מ-1 חלקי e. אוקיי, אז הסיכוי לצדוק יהיה גדול מ-1 מינוס 1 חלקי e, שזה טוב, זה כבר לא תלוי ב-n. כן, זה שוב חוזר למה שהיה לנו קודם, בעצם תיקנו את זה על ידי ארצות חוזרות. נכון, תיקנו את זה על ידי ארצות חוזרות. מה שקורה כאן, אנחנו משלמים בזמן ריצה. אוקיי? אם יש לנו אלגוריתם שפועל בזמן ריצה כן מסוים, אז הזמן הריצה של האלגוריתם החדש יהיה זמן הריצה הקודם כפול פולי של n. אתם תראו, או שכבר ראיתם, אלגוריתם למינקאט, אלגוריתם מקרי למינקאט. שמה שקורה איתו, הוא נותן תשובה נכונה, מינקאט, אני לא אגיד שום דבר על האלגוריתם הזה, חוץ מזה שהוא נותן תשובה נכונה, בהסתברות לפחות 1 חלקי n בריבוע. ו1 חלקי n בריבוע זה לא נשמע כל כך טוב. זה אומר שאם תריצו את זה פעם אחת, כן, סיכוי מאוד טוב שלא תקבלו תשובה נכונה. אז מה שתעשו, תריצו את האלגוריתם, כן, n בריבוע פעמים, ואז הסיכוי לטעות יהיה קטן מ-1 חלקי e, ועכשיו אם אנחנו רוצים לקבל סיכוי לטעות קטן כרצוננו, אז פשוט נריץ את האלגוריתם k כפול n בריבוע פעמים, ואז נקבל סיכוי לטעות של 1 חלקי e בחזקת k. אוקיי, אז מה הזמן הריצה של האלגוריתם? כי אנחנו רוצים לחשוב על האלגוריתם כמין אוסף פעולות שנותנות לנו את התשובה הנכונה בסיכוי גבוה, אז זמן הריצה יהיה n בריבוע כפול זמן הריצה של האלגוריתם המקורי, כן, של האלגוריתם המקורי, וזה מה שצריך להסתכל עליו כשאנחנו רוצים להשוות את האלגוריתם המקרי, למשל, לאלגוריתם דטרמיניסטי שמוצא מינקאט. ומה עם ה-K הזה שעכשיו אתה חוזר עליו K פעמים? K אני חושב עליו בתור קבוע. אני רוצה לצדוק, אבל לא לצדוק בסיכוי אחד, מספיק לי לצדוק באחד פחות קבוע קטן, כאן הקטן זה 1 חלקי e בחזקת k. בסדר? כן, אז בעצם זה לכפול את זמן הריצה שלך באיזשהו קבוע, אז אתה עדיין מתייחס לזמן הריצה כאילו זה... בדיוק, בדיוק. בזמן הריצה יהיה נגיד kn בריבוע כפול זה עדיין יהיה O של אותו דבר. אוקיי. יפה. אמרנו שאם אנחנו צודקים בסיכוי 1 פחות 1 חלקי e ב-100, אז בשבילנו זה מספיק טוב. אוקיי. עוד סוג של אלגוריתם מקרי, שאני לא בטוח אם אנחנו נראה או לא נראה בקורס הזה, זה אלגוריתם מקרי עם טעות דו-כיוונית. שזה משהו שאפשר להבין. אני עושה, כן, יש לי בעיית הכרעה, אני יודע שהתשובה היא או כן או לא. אם התשובה היא כן, אני אומר שהתשובה היא כן בהסתברות לפחות 2/3, למשל, ואם התשובה היא לא, אז אני אומר שהתשובה היא לא בהסתברות לפחות 2/3. כן, יכולות להיות טעויות לשתי הכיוונים. אז אני ארשום את זה. אז אלגוריתם הכרעה מקרי עם טעות דו-כיוונית. אוקיי, זה אלגוריתם שמקיים שתי תכונות. אם התשובה היא כן, נחזיר כן בסיכוי לפחות 2/3. גם כאן הקבוע לא משנה, אבל מה שכן משנה זה שזה יהיה מספר גדול מחצי. קודם אמרתי לכם שכל קבוע הוא בסדר, ובטעות אחת כיוונית כל קבוע הוא בסדר. כשיכולות להיות טעויות לשתי הכיוונים, זה חשוב שאני אצדק יותר ממה שאני אטעה. אוקיי? כן. אז זה חשוב שאם התשובה היא כן, אני אחזיר כן בסיכוי גדול מחצי. אז למה לא להחליף את זה בגדול מחצי בעצם? כן, אני לא רוצה שזה יהיה בדיוק חצי. אם זה יהיה, למשל, את יכולה... נכון, אבל אם תכתוב גדול ממש מחצי. כן, אז אני אולי אדבר על זה תכף. אוקיי. אוקיי.
אם התשובה היא לא, נחזיר לא בסיכוי גדול שווה 2/3. בסדר? ועכשיו מה הרעיון? איך אני עכשיו מאלגוריתם כזה, מאלגוריתם אחר דו-כיווני, יכול לקבל אלגוריתם שצודק כמעט תמיד, כלומר על אחד פחות קבוע מאוד קטן, נכון? באלגוריתם עם הטעות החד-כיוונית אמרנו שנריץ את האלגוריתם מספר מאוד גדול של פעמים. אם הוא כל הפעמים אומר כן, נחזיר כן, ואם פעם אחת הוא אומר לא, נחזיר לא. ואנחנו יודעים שאם פעם אחת ראינו לא, אז אנחנו בטוח צודקים, ואם הוא תמיד אומר כן, אז אנחנו כנראה צודקים, נכון? אם חזרנו על זה מספיק פעמים, אז אנחנו צודקים בהסתברות אחד פחות קבוע מאוד קטן. עכשיו, עם טעות לשתי הכיוונים זה לא המצב, אנחנו נריץ את האלגוריתם הרבה מאוד פעמים, וחלק מהפעמים נקבל כן, וחלק מהפעמים נקבל לא. איך נדע כן, מה כדאי לבחור? אז זה מאוד פשוט. אז הגברת הסיכוי לתוצאה נכונה, פשוט חוזרים על האלגוריתם n פעמים ולוקחים את הרוב. כי אם רוב הפעמים יצא כן, אז אני אגיד כן, ואם רוב הפעמים יצא לא, אז אני אגיד לא. והולכים לפי הרוב. אז למה הדבר הזה עובד? אני רק אגיד, כי אני לא אוכיח כמו שהוכחתי קודם, אני רק אגיד למה זה עובד. הסיבה שזה עובד זה בגלל מה שנקרא חוק המספרים הגדולים. אם אני מטיל מטבע הרבה מאוד פעמים, אז כנראה שבערך חצי מהפעמים יצא עץ ובערך חצי מהפעמים יצא פרי. עכשיו יש לי אלגוריתם, יש לי מטבע בסיכוי 2/3 הוא נותן תשובה נכונה, ובסיכוי 1/3 הוא נותן תשובה לא נכונה. כלומר, יש לי מטבע מוטה של 2/3 יוצא עץ, 1/3 יצא פרי, אוקיי? אז אם אני מטיל אותו המון המון פעמים, לפי חוק המספרים הגדולים, בסיכוי מאוד מאוד גבוה, אז בערך 2/3 מההטלות יצאו התשובה הנכונה, ו1/3 יצאו התשובה הלא נכונה. אז אם אני הולך לפי הרוב, אז בסיכוי גבוה אני אקבל את התשובה הנכונה. זאת אומרת, אם הרוב יצא לך כן, אתה מניח שהדבר שלך נופל ב-1 ולא נופל ב-2. אם יש לך פה שני מקרים, 1 ו-2, אתה מניח שזה נופל ב-1, שהתשובה באמת הייתה כן מראש. כן, זהו, בדיוק. למשל, אם התשובה הייתה כן מראש, אז ב2/3 מהארצות בערך אני אקבל כן, וב1/3 מהארצות בערך אני אקבל לא. אז אם אני הולך לפי הרוב, והסיכויים מאוד גבוהים שאני אגיד כן בסוף. אוקיי. כן. אז בשביל לכמת את זה אני צריך לדעת כמה מהר בדיוק הממוצע של המשתנה המקרי שלי מתכנס לתוחלת שלו. ואין לנו עדיין את הכלים לעשות את זה, אז אני לא אתן חסמים במספר הפעמים שצריך להריץ את הניסוי במקרה הזה. טוב. אוקיי, זה היה יותר לידע כללי, אפשר לומר העניין הזה עם הדו-כיוונית. כן. כנראה שלא נראה דברים כאלה נכון, כנראה אני לא חושב שנראה... זה היה בשביל להשלים את ההגדרה. אבל רק שתדעו, אם אתם רוצים אלגוריתם כזה, אז הוא גם אלגוריתם הסתברותי טוב. למשל, אם אתם רוצים לענות על תרגיל ואתם רוצים אלגוריתם כזה, זה בסדר. אוקיי. אז זה סוף התרגול.